חז"ל אומרים שאחד הסיבות העיקריות והמרכזיות לחורבן בית המקדש השני היה שנאת חינם. וממילא גם הגאולה והתיקון תלוי באהבת חינם. והרבה פעמים שואלים את השאלה, הלכה למעשה איך אנחנו מקיימים את התיקון הזה של אהבת חינם? רבנו אומר בשיחות הר"ן, בכמה מקומות רבנו אומר שיש באמת כמה דרכים להתחזק ולהתגבר בנקודה של אהבת חינם. אחת מהם זה שהיום על כל אחד מאיתנו עובר אין סוף משברים ועליות וירידות, כי זה אנחנו נמצאים בדור שחזל קראו לזה עקבת הדמשיכה, והגמרה במסכת סוטה אומרת, היוקר יאמיר, הגפן תיתן פירייה, והיוקר יאמיר, קלה כמה בחמותה, פני הדור כפני הכלב, ואנחנו גם רואים ומרגישים את התהפוכות של הדור שלנו. ומכיוון שעובר על כל אחד מאיתנו כל כך הרבה דברים, לכן רבנו אומר בשיחות הר"ן, עיקר הנקודה היא להתחזק ולא להתייאש. אבל אדם כשהוא נמצא לבדו, הרבה פעמים הוא נופל בדעתו. טבע האדם כשהוא מתחילים לעבור עליו משברים וגלים, הוא נופל בדעתו. אומר רבנו, מה אחת העצות המרכזיות, היסודיות ביותר, להתחזק בכל התהפוכות והגלים הסוערים של התקופה שלנו? אומר זה על ידי איש לרעהו יאמר חזק. לחזק אחד את השני. שיש חברים טובים, כשיש חברים טובים, אז לא כולם נמצאים עכשיו באיזושהי ירידה או בלבול דעת גדול. חלק כן וחלק לא. כאשר אנחנו מחזקים אחד את השני, אלה שעכשיו נמצאים ביישוב הדעת, מחזקים את אלה שנמצאים בסערה. ולמחרת הפוך, אלה שנמצאים היום בסערה, יחזקו את אלה שהיום ביישוב הדעת. ואז אנחנו מחזקים אחד את השני. כוח גדול מאוד, הקדוש ברוך הוא נתן בעניין של שיחות חברים, בהתחזקות האחד עם השני. אומר רבנו דבר נפלא. על ידי שאדם זוכה לקיים את השיחת חברים ולחזק את השני, על ידי זה אנחנו מתקנים את השנאת חינם של חורבן בית המקדש. כי אחד הבחינות לקיים הלכה למעשה אהבת חינם זה, כאשר אנחנו מדברים אחד עם השני בדיבורים של אמונה, מחזקים אחד את השני, יש בזה כוח גדול מאוד לתקן את חורבן בית המקדש, שנאת חינם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.